אנחנו ממשיכים בלימודנו המרתק בספר 8 פרקים לרמב"ם, ואנחנו נתונים בעיצומו של פרק 5. בפסקה המתחילה במילים, וכן בדברי האדם כולם. זה נמצא יש מהדורות שונות. המהדורה שבה אני משתמש היא מהדורה הזאת המוצגת לפניכם, שעליה אני ממליץ, בעמוד קמ"ט. אבל כאמור יש מהדורות שונות, וכל אחד רשאי בהחלט להשתמש במהדורה שהוא חפץ בה. אנחנו במדינה דמוקרטית וליברלית אפילו, ואפילו יהודית. אם כן, מה אומר לנו הרמב"ם? הוא דן במה שאפשר להגדיר כשימוש, תיעול של כוחות החיים וכוחות הנפש למטרה אחת, שהיא המטרה של ידיעת הבורא, דעת השם. זאת המטרה. מובן מאליו שיש מדרגות שונות בדעת השם. כאן הרמב"ם מדבר על דעת השם כפי יכולת האדם. כן, יכול להיות דעת השם במדרגות גבוהות יותר מזו של האדם, למשל הידיעה שיש למלאכים את השם, אבל אנחנו כאן מדברים על הידיעה של האדם. והרמב"ם מסביר לנו מה הם 7 התחומים של החיים, שמתוכם ניתן להגיע לדעת השם. התחום הראשון, והוא הולך מן היותר מגושם אל היותר מופשט, לפי הבנתי אני. היותר מגושם זה צורכי הגוף, האכילה ושתייה, אישות, מנוחה, תנועה וכדומה. כל הדברים האלה, אמר לנו הרמב"ם, מכוונים לעשות את האדם בריא בגופו, כי על ידי שאדם יהיה בריא בגופו, הוא יהיה בריא בנפשו, ומתוך שיהיה בריא בנפשו, הוא יוכל להקדיש את עצמו לחוכמה, והחוכמה תודיע לו את השם. אם כן, השימוש הראשון, צורכי הגוף. יותר מופשט מן הגוף למדנו הממון. הממון זה לא דבר ממשי, זה דבר מופשט יותר. גם הוא משמש כדי לקנות את המעלות ולדחות מעליו את החסרונות. כמו כן, הדבר השלישי, מה שהאדם לומד, דהיינו החוכמות עצמן. החוכמות מתחלקות לשני סוגים. יש חוכמה שעניינה ישירות דעת השם, ועל זה הרמב"ם אומר, אין בו דין ודברים, זה מובן מאליו שזה משמש לדעת השם. כל החוכמות של מעשה בראשית ומעשה מרכבה, או לפי איך שהרמב"ם תרגם את זה, הפיזיקה ומטאפיזיקה, או מה שהיינו אומרים באסכולות אחרות, סתרי תורה, תורת הקבלה וכדומה. פיזיקה זה לאו דווקא רוחני, פיזיקה עוסקת בטבע, זה המשמעות של המילה פיזיקה אצל הקדמונים, תורת הטבע. כן? ויש גם חלקים של החוכמה שאומנם אינם מכוונים לדעת את השם, אבל מכוונים לחדד את השכל, כגון לימודי הלוגיקה, הגיאומטריה, הפלפולים השונים למחלקותיהם, הם מחדדים את השכל ומביאים את האדם לדעת השם. אם כן, אלה הם 3 התחומים שראינו עד עכשיו. כן? הגוף, הממון והשכל. ועכשיו אנחנו עוברים לתחום רביעי, והוא התחום של הדיבור. השאלה שעסקנו בה בשיעור הקודם היא, מדוע הרמב"ם שם את הדיבור אחרי החוכמה? לכאורה הדיבור זה משהו יותר מגושם, אלא שלמדנו שלפי היהדות, הדיבור הוא במדרגה עליונה יותר מן החוכמה. מדוע? משום שהחוכמה עוסקת ברוח, והגוף בחומר. זה נפרד זה מזה. אבל המעלה העליונה ביותר לפי היהדות היא האחדות. והאחדות בין הרוח לבין החומר בא לידי ביטוי בדיבור. הדיבור זאת פעולה חומרית. האדם משתמש באיברים כדי לדבר. אבל האיברים שבהם הוא משתמש כדי לדבר הם גילוי החוכמה שלו. אם כן, המפגש הזה בין החומר לרוח הוא מבחינתה של היהדות מעלה עליונה. ולכן הפילוסופים כשהם מחלקים את חלקי המציאות אומרים דומם, צומח, חי, משכיל. כשמגיעים לאדם קוראים לו המשכיל, החי המשכיל. לעומת זה היהודים אומרים דומם, צומח, חי, מדבר. כשמדברים על האדם מציינים את התכונה שלו כמדבר, שהיא גילוי עליון יותר מן החוכמה. רצית להגיד משהו? זאת שאלה הולדה, זה סוג של בחינת דעת, לא?
מה, הדיבור? כן, אתה צריך פשוט להקליט את שאלתך, רק רגע. נו, מה השאלה? זה כאילו הולדה של שני הדברים האלה. יפה, יפה. זאת אומרת, זה מין דעת. הדעת חיבור. חיבור בין שני ממדים. הממד הפיזי, גופני, והממד השכלי, ההשגתי, והם באים לידי ביטוי ביצירה חדשה שהיא הדיבור. כן, אנחנו הבנו שביהדות רואים מעלה במשהו שהוא חיבור של שני עולמות, העולם הפיזי והעולם הרוחני כאחד. זה יוצר יצירה חדשה, הלוא היא הדיבור. הדיבור, אפשר לומר שהוא ייחודי לאדם באשר הוא אדם. אמנם בעלי חיים מוסרים אחד לשני מידע, ויש להם אפילו לקסיקון, אבל זה עוד לא הדיבור. הדיבור זאת מסירת חלקים של הנפש אל הנפש של זולתו, וזה ייחודי לאדם, ולכן יש פה כלי שהוא משמעותי ביותר מבחינת העוצמה שלו והסכנות שלו ממילא. כן. שתי שאלות. מדבר ביהדות זה כוזרי או שיש עוד מי שאומר שמתייחס לאדם כמדבר ולא כמסתכל? שאלתך היא האם הביטוי מדבר כדי לציין את האדם הוא מיוחד לרבי יהודה הלוי, או שהוא בכלל בספרות הרבנית של ימי הביניים? תשובה, זה בספרות הרבנית של ימי הביניים. כך מבאר רבי שמואל אבן תיבון בספרו הקצר הנקרא ביאור מילים זרות, המודפס בסוף המהדורות הקלאסיות של מורה נבוכים, שחכמי ישראל מעדיפים את הביטוי מדבר על פני הביטוי משכיל. כן, מה השאלה השנייה? האם הכוונה היא רק לדיבור, חיתוך דיבור בשפתיים, או שכל ביטוי היום זה מיילים או כתב או אס-אם-אסים? זו שאלה מעניינת. כלומר, האם הכתיבה היא גם סוג של דיבור? האם המייל, האם ה-SMS זה סוג של דיבור? הייתי אומר יותר מזה, לא כל דיבור הוא דיבור. זאת אומרת, לא כל העברת מידע, או אפילו כתיבת ספרות, זה דיבור. לכן אנחנו צריכים להבחין לא במכשיר המוסר את הדיבור, אלא האם דרך הדיבור גם עבר הקול, כמו שנקרא אינטונציה, הטון. כן? זה משהו הרבה יותר עמוק. כמו שכתוב בתורה, כל דברים אתם שומעים. מה זה כל דברים? או קול, או דברים, תחליט. אלא בתוך הדברים יש גם קול. אם אתה לא שומע את הקול בתוך הדברים, זה עוד לא דיבור. ולכן, בברכת יוצר המאורות אנחנו אומרים, ומשמיעים ביחד בכל דברי אלוהים חיים. מה זה כל דברי אלוהים חיים? הקול שבתוך הדברים של אלוהים חיים. אז לפי זה, אז בעצם זה לא משנה אם זה, מה שזה לא יהיה, העיקר שיהיה בזה משמעות? נכון, שיהיה אינטונציה. עכשיו, זה הרבה יותר קשה כשזה במכשיר מוקלט, או בדפוס, מאשר כאשר זה בפנים אל פנים. אבל העיקרון הוא שצריך שמה שימצא הקול. הקול הפנימי. כן, יש ביטוי לגבי אברהם אבינו. אברהם אבינו נקרא בשם אברהם, כי אב המון גויים נתתיך. מה פירוש המילה המון? אחת המשמעויות של המון זה הקול. הקול שיוצא, כן? למשל המיה. המיה היא געגוע. ויש לפעמים קול המון, הכוונה הרעש שעולה מהנוכחות של הרבה אנשים. זה נקרא המון. וזה נמצא בפירושו של פילון האלכסנדרוני, שהסביר אב המון, אבי הטון, מי שנותן את הטון. כן? אז יש חוכמה מיוחדת של לדעת לשמוע את הטון. אצל אומנים יודעים את זה. כן, לפעמים אומנים עוברים זמן רב עד שהם מוצאים את שמה אורך הגל, את הטון הנכון של מה שהם רוצים להעביר. ברגע שהם מוצאים את זה, אז היצירה פורצת. עד אז לא. כן? אז עכשיו שהקדמנו את כל זה, אנחנו יכולים לקרוא את דברי הרמב"ם עצמו. וכן, בדברי האדם כולם. הדיבור שהאדם מדבר. על מה צריך לדבר? הרי אפשר לדבר הרבה. אין צריך שידבר בהם, אלא במה, עכשיו יש פה רשימה של דברים, רשימה די ארוכה. במה שיביא לנפשו בו, תועלת, או ירחיק הזק מנפשו. כלומר, דיבור שמביא תועלת. מה זה יכול להיות דיבור שמביא תועלת לנפשו? תורה. למשל, לימוד תורה, תפילה וכדומה. זה מביא תועלת לנפשו. או ירחיק הזק מנפשו, גם כן. או מגופו. כלומר, למשל,
נהג עצור, כן? זה מביא, זה מרחיק עזק מנפשו, מגופו, סליחה. או, יש נושא אחר, בחוכמה או במעלה. כלומר, האדם מדבר בענייני חוכמה, או מעלה שהוא רוצה לקנות. וזה יכול להיות בשבח מעלה או מעולה. מה זה שבח מעלה? הביטוי למשל, השמחה היא מידה טובה. בסדר? או הענווה מידה טובה. הנה, המילים האלה הם שבחה של מעלה. בסדר? או מעולה. מה זה מעולה? לשבח את מי שקנה את המעלה הזאת. למשל, לומר, משה רבנו הוא גדול, תראו איזה ענווה יש לו. כן? להגיד את השם שלו, לדבר על האיש עצמו, לא על הקונספט, על המושג המופשט של הענווה, אלא להביא דוגמה של אדם חי. זה נקרא לשבח מעולה. או לגנות גנות. מה זה לגנות גנות? כלומר, הגאווה היא מידה רעה. העצבות מידה רעה. הקמצנות מידה רעה. אלה דיבורים שבאים לשבח, שבאים לגנות גנות. או מגונה. מה זה לגנות מגונה? כלומר, תראו כמה שהמן מלא גאווה. איכס, איזה אדם רע זה. כן? האמירות האלה באות לגנות את המגונה. לקחנו דוגמה של אדם חי, רע, כדי להגיד עליו שהוא רע. עכשיו נשאלת השאלה, מה הצורך בזה? כן? מדוע אתה צריך לקחת דוגמאות מן החיים? די לי בכך שעדה שהענווה היא מידה טובה והגאווה מידה רעה. מה אתה צריך להגיד לי פלוני הגאוותן ופלוני הענב? מה אני מרוויח מזה? האם זה לא לשון הרע? כן? מה זה נותן? כן? אז לא, זאת השאלה שאנחנו נענה עליה. כן? אנחנו מתכוונים לענות על השאלה. כן? אני רק פשוט מעלה את השאלה קודם. כן? אגב, על יסוד זה טענו הנוצרים שהיהודים לא הבינו נכון את התנ"ך. למשל, היה גוי אחד נוצרי, פילוסוף ואיש מדע בשם פסקל, בלז פסקל, כן? המפורסם. אז מה הוא אמר? הוא אמר שהיהודים לא יודעים לקרוא תנ"ך. למה? בגלל שכתוב בתורה כל מיני דברים נגד המצרים. ומאחר ואין שום תועלת בדיבור נגד המצרים, כי מה שצריך לדבר זה נגד תועבות מצרים, לכן ברור שהיהודים לא הבינו. הם חושבים שהתורה מדברת נגד המצרים, כשהיא מדברת רק נגד איזשהו קונספט, לא נגד אנשים חיים. כן? והוא יפדה את ישראל מכל עוונותיו. לא כתוב מידי מצרים, כתוב בתהילים, מכל עוונותיו. אם כן, כל הדיבורים על פדות ממצרים, היהודים לא הבינו כלום, חושבים שמדובר על מצרים, מדובר בעצם רק על העוונות. עד כאן דברי פסקל כמשיח לפי תומאו. אבל הרמב"ם מסביר שלא כך, שצריך לדבר נגד אנשים. למה? הנה הוא אומר, כי קללת בעלי החסרונות וזכרם לגנות, אם יהיה הכוונה בו לחסרם אצל בני אדם עד שיתרחקו מהם ולא יעשו כמעשיהם, הוא דבר מחויב והיא מעלה. לכן טוב להשתמש בביטוי יימח שמו וזכרו, ישתחקו עצמותיו, כן? כדי לעורר אצל בני האדם ריחוק מאנשים שהנהגתם היא הנהגה רעה. כן? ביטויים האלה ראויים, אומר הרמב"ם. הלא תראה, והשהו מביא הוכחה לזה. הלא תראה אומרו יתברך כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה לא תעשו. לכאורה היה מספיק שהתורה תגיד רשימה זאת של מעשים אל תעשו. למה צריך להסביר שזה היה במצרים? למה להגיד לשון הרע על מצרים? תגיד זה וזה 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 לא עושים. מה אכפת לי מי עשה? וסיפור הסדומים וכל מה שבא במקרא מסיפור גנות בעלי החסרונות וזכרם לגנאי, הרי סיפור סדום ועמורה לכאורה מיותר. היה מספיק שהתורה תגיד צריך להתייחס יפה אל אורחים, לא צריך להיות עם עין רעה כלפי אורחים. התורה הייתה צריכה לגנות הומוסקסואליות, לא צריך לספר שככה נהגו בסדום, ושבסדום גם לא החזיקו ידי עני ואביון. מה אכפת לי? סדום מסכנים, מה הם עשו סדום? מה אכפת לך מהם? אלא מה? אומר הרמב"ם שזה כנראה חלק ממבנה הנפש. כן.
ושבח הטובים והגדלתם, אין הכוונה בו רק מה שזכרתי לך, עד שימשכו בני אדם אחרי הדרכים הטובים האלה, והתרחקו מדרכי הרעים ההם. זה מה שנקרא בעברית לשון הרע לצורך. כן? זאת אומרת שטוב לגנות את המגונים וטוב לשבח את המעולים. זה אופי נפש האדם שאיננה מסתפקת בהפשטות בלבד, היא צריכה גם דוגמאות מעשיות. יש דוגמה לזה בספר התורה בפרשת כי תישא. משה רבנו עולה אל ההר, אחרי 40 יום הקדוש ברוך הוא אומר לו, נותן לו את הלוחות ואומר לו, לך רד. כי שיחת עמך אשר העלית מארץ מצרים. עשו להם מסכה, וישתחוו לו, ויזבחו לו, ויאמרו, אלה אלוהיך ישראל, אשר העלוך מארץ מצרים. כל זאת, הקדוש ברוך הוא אומר למשה כשהוא בפסגת ההר. כלומר, למשה יש כל האינפורמציה הדרושה כדי לדעת מה קורה למטה. הוא כבר יודע שהם עשו עגל, ומי שהשתחוו וכו'. והוא יורד עם הלוחות ביד, ואז כשהוא מגיע הוא רואה את העגל ומחולות, ויחרף משה, ואז הוא שובר את הלוחות. מה זה ויחרף משה? לא ידעת עד עכשיו? למה לא שברת את הלוחות למעלה? הרי לא נתווסף לך שום מידע שלא היה לך מקודם. אלא שלא הרי הידיעה כהרי החוויה. והחוויה נשואה על ידי דוגמאות מן המציאות. או מסיפורי אגדות, גם זה טוב. בסדר? זאת אומרת שיש לנו פה מדרגה רביעית, מדרגת הדיבור. מדרגת הדיבור גם היא מסייעת אל דעת השם. אם כן, דיברנו בינתיים על צורכי הגוף, הממון, החוכמה והדיבור. סך הכל 4. וכשישים האדם כוונתו אל זה העניין, יבטל מפעולותיו, כלומר כשאדם כוונתו לדעת את השם, יבטל מפעולותיו, יחסר ממאמריו הרבה מאוד. כלומר, הרבה דברים האדם יהיה פטור מהם. כי מי שיכוון אל זה העניין, לא יתעורר לפתח הכתלים בזהב, או לעשות ריקום זהב בבגדיו הנעים. כן, הרי מה זה נותן? הבגד שלך, יש בו זהב או אין בו זהב? מה זה משנה? יש בו זהב, תדע יותר טוב את השם. אין בו זהב, תדע פחות את השם. שום דבר. לכן אדם שמטרתו לדעת את השם, לא יתעורר לפתח את הכתלים או את הבגדים שלו בזהב. זה נכון או לא נכון? יש סייג לדבר הזה. האלוהים, האלוהים זה לשון שבועה. אם לא יכוון בזה, להרחיב נפשו, כדי שתבריא וירחיק ממנה חוליה, עד שתהיה בהירה זכה לקבל החוכמות. כלומר, אנחנו כאן לומדים שיש פה תחום חמישי, התחום האסתטי. התחום האסתטי הוא נדרש להרחבת נפש האדם. ולכן, יש כן להקפיד על פיתוח הכתלים בזהב וכדומה, אם זאת המטרה. למשל מצאנו אצל משה רבנו, שהקדוש ברוך הוא ציווה לו לסדר בגדי קודש לאהרון. נכון? ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך, לכבוד ולתפארת. בעברית מודרנית, כדי לעשות דאווינים, רושם. כן? אדם רואה את האהרון מלא זהב ואומר, וואו, מרשים מאוד. שאלה, מה זה השטות הזאת? בשביל מה צריך להרשים? למה משה רבנו לא מתלבש עם זהב? למה רק האהרון? אם כבר. תעשה, אם האהרון בבגדי זהב, קל וחומר משה בבגדי זהב. ואילו חז"ל אמרו שמשה, כשהוא היה משרת במקדש, היה לובש בגד לבן, ללא אימרה, כמו אפילו בלי מכפלת. בגד לבן ללא אימרה. אז אם כן, למה האהרון צריך יותר מזה? אלא שמשה מדבר אל מי שנשלט על ידי השכל, זאת תורת משה. ואילו אהרון מדבר אל אדם שנשלט על ידי הדמיון. ואם אתה רוצה להילחם בנזקים שהדמיון מטיל על האדם, אתה לא יכול להילחם בדמיון על ידי השכל, כי זה לא ממינו. אלא יש מה שנקרא דמיון של קודש, שמציב אלטרנטיבה לדמיון הרע. כלומר, דמיון נלחם בדמיון.
וזאת תורת אהרון. לכן אוהב את הבריות ומקרבן. כן, האהבה, האמפתיה, האנושיות, זה שייך לתחום של הדמיון בין היתר, ולכן צריך לעשות רושם. ולכן מצאנו שהרבה אנשים מתרגשים ומתרשמים מהופעות חיצוניות של הקודש. כן? על זה נאמר, תולה ארץ על גלימה. זאת אומרת שאם הגלימה של החכם, של הצדיק, היא גלימה מפוארת, אנשים אומרים, וואי, איזה צדיק, איזה רב גדול וכדומה. כן? ותולים את התמונה שלו בכל מקום, שנאמר, תולה גלימה על ארץ. כן? עכשיו, הדבר הזה, אם כן, הוא הכרחי. הוא חלק ממבנה הנפש של בני האדם, שזקוקים להרחבת הנפש על ידי הדמיון הנעלה. כן? בבקשה. אגב, מצאנו את זה, יש מקצוע שלם שקוראים לו אדריכלות. האדריכלות עניינה לא רק לסדר שהבית יהיה נוח למגורים, אלא יש מסרים שמועברים דרך המבנה. אפילו דרך המבנה האורבני, אפילו מבנים, מוסדות, משדרים מסרים דרך עצם האופי של בנייתם. זה לא סתם. כן, זה משמעותי. כן, בבקשה. כל מה שאומר הרמב"ם, לפי מה שהבנתי, אהרון הוא עשה את זה בשביל עם ישראל, לא בשבילו. השאלה, יכול שאהרון עצמו גם זקוק לזה. יכול שלא רק העם הנשמע לאהרון, יכול להיות שאהרון מבין שהרחבת הדעת שלו תלויה גם בזהב הזה. יכול להיות, וזה לא לגנאי. אז יכול ללכת לשני הכיוונים? בוודאי, גם האדם עצמו וגם... בוודאי, זה מה שכתוב. והוא אומרם, זיכרונם לברכה, הוא מביא לך מאמר של חז"ל. דירה נאה ואישה נאה, ומיטה מוצעת לתלמידי חכמים. כן, בגרסאות שלפנינו כתוב, מרחיבים דעתו של האדם. כן, אבל זה הכוונה. יד וכי, תלמידי חכמים זקוקים דווקא, שיהיה להם כסף, שיהיה להם דברים יפים וכדומה. לא, לאו דווקא. אלא אם כן, מטרתם להרחיב את הדעת. אז השאלה היא מה העיקר, הדעת או ההרחבה? אם המטרה היא ההרחבה, זה מחריב את הדעת. אם המטרה היא הדעת, אז אותם דברים מרחיבים את הדעת. מובן? אחד הדברים המעניינים זה כשעם ישראל צריך להיגאל, הוא משיב לעצמו את הממד האסתטי קודם. כן? למשל, חז"ל אמרו, בראש השנה בטלה עבודה מאבותינו במצרים. אבותינו במצרים היו עובדים בעבודה קשה. העבודה הקשה היא מנבלת את האדם, עושה אותו מכוער. אז במשך 6 חודשים לפני יציאת מצרים הפסיקה העבודה. מה זה נותן? תפסיק את העבודה ביום יציאת מצרים. לא, כי צריך להשיב את הכבוד. להשיב את האצילות, אפשר לומר. דבר דומה מצאנו גם בדורותינו אנו. כן? שלפני שהחלה הציונות המעשית, היו מספיק אנשים עשירים בעם ישראל, שתרמו לבניין הארץ, עשו מה שצריך פה, בנו מה שאפשר לבנות, ולא עוד, אלא שגם ניתן שוויון הזכויות ליהודים במדינות אירופה, מה שנקרא אמנציפציה. כלומר, היה צורך של הרחבת הדעת לקראת הגאולה. אתה לא יכול להגיע לכל העומקים של הדעת המתלווים אל הגאולה, אם אין הרחבה תחילה. אי אפשר לצאת מניבול אל הכבוד. אלא אם כן אתה אדם מיוחד במינו, כמו יוסף. אבל גם אצל יוסף, כן, כשהוא בבית האסורים במשך 2, אחר כך נאמר, ויגלח, ויחלף סמלותיו, ויבוא אל פרעה. כן? כלומר, התורה מדגישה את זה. משמע לספר לנו את זה. מה היה חסר לנו בסיפור אלמלא זה? אלא שהממד האסתטי הוא הכרחי לקראת הרחבת הדעת. ויחלף סמלותיו, ויבוא אל פרעה. לפעמים קורה הפוך. כתוב בגמרא שהיו 2 תלמידי חכמים גדולים, שהיו עניים, ולכן רבי יהודה הנשיא סידר להם רבנות. ככה מסופר. כן? פנו אל רבי יהודה הנשיא מאיזשהו יישוב, אמרו לו, אנחנו מחפשים תלמידי חכמים שיבואו אצלנו, שלח להם 2 אנשים, אמר להם רבי יהודה הנשיא, הם חכמים כמוני. וואו, זה שבח עצום. כן? להיות במדרגה של רבי יהודה הנשיא זה משהו נדיר. מה עשו שם לאותו חכם? העמידו לו במה ענקית, עשו הכתרה, והעמידו אותו בראש במה גדולה, ואמרו לו תדבר. ולא היה לו מה לומר. השתתק. כלומר, ההרחבה שיתקה את החוכמה. אז הוא אמר, בבקשה, אם אפשר להוריד לי את כל מה ששמתם לי עליי וזה, ולרדת למטה, פתאום התחיל לדבר. כן? כלומר, זה תלוי כן באנשים. יש אנשים שהממד האסתטי הוא מהותי אצלם, יש כאלה שלא.
כן. אם כן, מה אומר כאן הרמב"ם? כי, פה יש דברים חשובים. כי הנפש תלאה. מה זה תלאה? מתעייפת. ותעכור המחשבה בהתמדת עיון הדברים העכורים. כמו שילאה הגוף בעשותו המלאכות הכבדות, עד שינוח וינפש, ואז ישוב למזגו השווה. כן, צריכה הנפש גם כן להתעסק במנוחת החושים, בעיון, לפיתוחים ולעניינים הנעים, עד שתסור ממנה הלאות. לכן תדאג שהגינה תהיה יפה, שהקיר יהיה צבוע. בקיצור, יש לאדם לדאוג לממד האסתטי על מנת להרחיב נפשו, שאם לא כן, היא לא תוכל לעסוק בחוכמה. כאן אנחנו רואים כן שהרמב"ם הביא לנו ממד חמישי של תחומי החיים היותר עדין, למעלה מן הדיבור ומן החוכמה, היופי. כבר קדם לו יווני בשם אפלטון, שהסביר שיש מושג של קאלוס קגטון, יפה אם כן אמת. יש צד של אמיתיות ביופי. עד כאן להיום. שלום.